חדי גנאים שואל, ערב טוב יאיר, מה דעתך על כניסת מנואל טרכטנברג לפוליטיקה? אני שמח מזה. מנואל הוא איש טוב, הוא היה יושב ראש הוועדה המייעצת שלי כשהייתי שר האוצר. יש בינינו הבדלים עמוקים מאוד של תפיסת עולם כלכלית. אני אתן את הדוגמה הכי בולטת לעין, מנואל התבטא יותר מפעם אחת שהוא תומך בהעלאת מיסים. ברגע שהוא הפך להיות המועמד של מפלגת העבודה לשר האוצר, אז מפלגת העבודה באופן רשמי היא עכשיו מפלגה שאומרת, תדעו, אם אתם בוחרים בנו, אתם תומכ אנחנו נגד העלאת מיסים, הנחנו תקציב שבו אין העלאת מיסים למרות שהיה צוק איתן השנה ולמרות ההוצאות הביטחוניות הגדולות של צוק איתן השנה. אנחנו לא המפלגה לא של הוועדים הגדולים, לא המפלגה של ההסתדרות, מאמינים בשוק חופשי, מאמינים בתמיכה חזקה בעסקים קטנים, אבל זה שאנשים כמו מנואר טרכטנברג זה טוב שהם בפוליטיקה, זה טוב שהם בפוליטיקה.